שלום, אנחנו פרשת אמור, והיא פותחת בכל מיני ציוויים לכהנים, אם היא מותר להתחתן, אם היא אסור, למי מותר להתאמה במיטתו, למי אסור, ומי מהכהנים ראוי לו לעבוד. ובתוך כל הציוויים האלה יש שני פסוקים שיש בהם משהו שצריך לעיין בו. עוסקים הפסוקים האלה בקדושת הכהנים. קדושים לי יהיו לאלוהם, ולא יחללו שם אלוהם, כי את אישי השם, לחם אלוהם הם מקריבים והיו קודש. מה זה לחם אלוהם? מה זה אישי השם? וכי הקדוש ברוך הוא אוכל לחם. והאכילה זה פעולה שהיא מבטאת הרי חיסרון. לא כל כך ברור הדבר הזה, גם בהמשך. וקידשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב. קדוש יהיה לך, כי קדוש אני השם, מקדישכם. למה צריך לחזור על זה פעמיים? איך אנחנו צריכים להבין את הביטויים האלה? גם כן אותו עניין יש במדבר. אגב, בספר במדבר, צו את בני ישראל, ואמרת עליהם את קורבני, לחמי לאישה, ריח ניחוחי, תשמרו להקריב לי במועדו. אז אנחנו רואים שהביטוי הזה לחם, הוא חוזר. לאישי חוזר. מה העניין פה? אז באמת בספר הכוזרי, מלך כוזר, הוא שואל את החבר, מה העניין עם אישי, מה זה האכילה הזאת, מה זה לחם? אז הוא מסביר לו שזה השאלה, החבר. השאלה לסדר התחתיתי כשהוא מתקיים, כמו כשאדם הוא אוכל לחם, הוא אוכל פת שחרית. הוא מאוזן, הוא מרגיש נוח. הנפש שלו מסודרת, הוא לא נסער. במקום הזה יש יכולת לנפש המדברת לשכון. יש יכולת לשכל להנהיג אותו. אם אדם הוא טרוד, אם הסדר הבריאותי או הנפשי הוא מתערר, אז אין יכולת של הנהגה של השכל. אדם הוא מאבד משהו מהמקום הזה. זה השאלה על העניין האלוהי. שריבונו של עולם הוא משרה שכינתו, הוא שורה בתוכנו, כשאנחנו מתקיימים בסדר ראוי, האומה הישראלית, על ידי עבודת הקורבנות, על ידי עבודת המקדש, יש יכולת להנהגה אלוהית להופיע. ריבונו שלם הוא לא זקוק לדבר הזה. הוא ודאי לא צריך אכילה. כל השינוי הוא מבחינתנו. אנחנו צריכים לסדר את עצמנו בסדרים ראויים, גם בתור אומה, גם בתור אדם יחיד, וממילא, ריבון השם שהוא תמיד חפץ להיטיב, הוא לא ימנע זאת מאיתנו. אם אנחנו מתנהלים בסדרים ראויים, בסדרים של קודש, של מצוות, ריבון השם משרה שכינתו. זה דומה להתקשרות האש על הפתילה, בפתילה, בנר. על ידי השמן, יש משהו שמחבר. אז האש היא נמצאת בנר. ככה הקורבן הוא מקרב את הנוכחות, את ההנהגה האלוהית אל הארץ, זה מה שזה פועל. הנציב יש לו פירוש אחר, פירוש מאוד מעניין. הוא מסביר מה זה לחם, על הפסוק את קורבני לחמי במדבר, וגם הפרשה שלנו, אותו עניין. לחם זה מלשון הלחמה, חיבור, כמו שאתה לוקח שני נסרי עת, שני נסרים, ומחבר אותם עד שאין ביניהם שום רווח, הוא כותב שם הנציב. זה חיבור של ריבונו של עולם אלינו. אז מה זה אם כן נגיד את קורבני לחמי לאישי? לאישי זה מלשון אנשים. ריבונו של עולם הוא מחובר אל האנשים שראויים לחיבור הזה. אלו הכהנים. הם מקריבים את לחם אלוהיך. הם ההלחמה, החיבור היותר עליון באומה הישראלית, מצד עצמם, וזה מה שגורם לחיבור האלוהי, אל כנסת ישראל כולה, על ידי עבודת הקורבנות, וזה לא נאמר רק על הקורבנות, זה נאמר גם כן על התלמוד. איך כתוב? בספר משלי, לכו, לחמו בלחמי, ושתו ביין מסכתי. אין לך דבר מקרב ומחבר את ישראל לאביהם שבשמיים יותר מלימוד תורה. זה הדבר הכי מאחד. אז החיבור פה לאישי, זה לאנשים שהם עוסקים בתלמוד, עוסקים בעבודה הזאת של הקורבנות. משמעות נוספת שמביא הנציב, הוא מסביר לחם,
מצד שהלחם הוא הדבר שמפרנס את האדם. הרי אנחנו יודעים שמזבח הוא נקרא מזבח בגלל שהוא מזין, ככה כתוב במסכת כתובות דף י', בגלל שהקורבנות הם באים מן המזון, והם מה שהם גורמים לברכה במזון של האומה הישראלית. לכן במדבר אנחנו רואים שמשה רבנו לפני שהוא נכנס לארץ, הוא ביקש מריבונו של עולם שהוא ייתן מנהיג לעדה, ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רועה. למה? כי במדבר קורבן התמיד הוא לא היה בשביל פרנסה, הוא היה בשביל התוועדות השם עם משה, בשביל האור האלוהי שהופיע דרך אוהל מועד, דרך הכרובים על משה ביום קורבן הבוקר. זה בשביל תורה שבכתב, אומר הנציב, ובלילה בין הארבעים, זה בשביל עשיית התשמעי שתהיה בתורה שבעל פה בלילה. אבל הפרנסה הייתה בזכות משה, כי בזכות משה היה מן. אבל ערב הכניסה לארץ, שמשה כבר הוא יודע שהוא עתיד להסתלק ולא ללוות את עם ישראל בכניסתו לארץ, הוא מבקש רואה לעדה, ולא תהיה עדת השם כצאן אשר אין להם רואה, כי הרואה הוא לוקח את הצאן אל הפרנסה שלהם, הוא מוביל אותם. אז על זה אומר השם את קורבני לחמי וכו', את הפסוק שמה במדבר, את קורבני לחמי לישי, כלומר במקום הפרנסה שתבוא בזכות משה, עכשיו יהיה לכם קורבן התמיד בארץ, כי קורבן התמיד בארץ הוא מה שהיה מביא ברכה בפרנסה, ובמדבר הוא מה שהיה מביא פרנסה רוחנית למשה ולכל הזקנים וכו'. עכשיו אנחנו מביאים למה זה נצרח פעמיים בפרשה. כתוב הפסוק הראשון, קדושים יהיו לאלוהם ולא יחללו שם אלוהם, כי את אישי השם לחם אלוהם הם מקריבים והיו קודש. אז לחם אלוהם פה זה החיבור של אלוהם, הם החיבור, הם אישי השם הקורבנים, הכהנים, ולכן אסור שיהיה מצידם חילול שם שמיים. הם חייבים להתנהל בצניעות, במידות טובות, כי הם החיבור היותר מעומק שמופיע בעולם אל האלוהות. אבל הפסוק השני הוא בא על הפרנסה, וקידשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך, כי קדוש אני השם מקדישכם. וקידשתו, אתה אפילו בעל כורחו אתה מכבד אותו, הוא ראשון לכל דבר שבקדושה הכהן. למה? כי הוא מי שמביא את כל הפרנסה על ידי עבודתו לאומה הישראלית. דבר אגב מאוד מעניין, שרבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים, הוא בעצם דורש גם כן את הפסוקים האלה, אבל על כל אדם. הוא אומר בעצם, על פי ספר הזוהר, שהמזון והלחם הוא בא על ידי עבודת כל אדם בשעת תפילתו. התפילה היא כמזון לריבונו של עולם. לכן אדם בבוקר הוא לא, אסור לו לאכול קודם שהוא מתפלל. הוא צריך קודם כל להזין את מלכה הילאה. ומה זה המזון הזה? זה התפילה שלו, כשהיא בשעתה, כשהיא בזמן. והוא מסביר, וזה על הכוונה, שהמזון פה זה המשכה ותוספת קדושה וברכה ואור לכל העולמות. זאת אומרת, זה ככה חוזר לפירוש של הכוזרי, על ידי הסדר הראוי של עובד השם, שבמקרה הזה פה זה תפילה, ראינו שמדובר על תורה, ראינו שמדובר על קורבן, יש סדר ראוי שמאפשר המשכה ושפע אלוהי לכל היש, על ידי עבודת האדם. לזה צריך העובד האמיתי לכוון בשעה שהוא מתפלל. לכן התפילה אגב זה כנגד תמידים, בשעה שקבועה לתמידים, את קורבני לחמי לישי, את הכבש אחת תעשה בבוקר ואת הכבש שני תעשה בין הארבעים, שחרית ומנחה. חזל אמרו במדרש, מה זה רעייתי, יונתי, תמתי, רעייתי, בשיר השירים, רעייתי מפרנסתי, כלומר כמו רואה, שעם ישראל הוא מפרנס את ריבונו של עולם, שיראו אותי בשני תמידים, כלומר הם נותנים לי סדר
שאני יכול להשרות את שכינתי, את טובי, את שפעי, בתוכם על ידו. זה התמידים האלה. זה הפרנסה שלי. זה מה שמאפשר את הקיום המתמיד הזה של השראת השכינה, מה שקושר את השכינה אל הארץ. כמו השמן על הבנר שקושר את האש לפתילה, כמו שאמרנו מקודם. בספר הזוהר כתוב שבהתערותא דלתתא, יש התערותא דלעילא, על ידי הקורבן שעם ישראל הוא מקיים אותו מלמטה, יש התעוררות כנגדו, יש השפעה אלוהית בכל היש, השפעה של מזון, השפעה של רוחניות וקדושה, הכל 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 מתברך ומתעלה. לכן חז"ל אמרו במסכת ברכות, גמרא שהיא בעצם קצת תמוהה, אמרו בדף נ"ה, בזמן שבית המקדש היה קיים, מזבח מחפר. עכשיו שולחנו של אדם מחפר עליו. אז מה, זה שאדם אוכל איזה פולקה, זה מחפר עליו? זה לא דבר כל כך מובן. אבל לפי הביאור הזה של נפש החיים ומה שראינו, מובן. שולחנו של אדם מחפר עליו, שולחנו פה זה במובן הזה שזה תפילתו, זה תורתו, זה הקורבן שהוא הוא שולחנו. זה כמו שאדם הוא מכניס אדם רעב, בוא תאכל על שולחני. האדם כביכול הוא נותן מזון, הוא נותן את לחם אלוהיך, אל ריבונו של עולם. לא שריבונו של עולם זקוק לזה, אבל מצד התגלותו בגזרת חוכמתו הוא קבע שהופעתו תהיה על ידי הסדר הזה דווקא. מצד עצמותו אין בו שום שינוי. השינוי הוא בנו. מצד הופעתו הוא קבע שזה הסדר, שהכל הכל מתברך. כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, שנזכה כולנו בעבודתנו להקריב את הלחם הזה, להיות מולחמים אל ריבונו של עולם. שבת שלום.